שמי ניצה בצ'ה, אני בתם של צבי בצ'ה וסרלי בצ'ה לבית מונדולה. אמא שלי נולדה משפחה מאוד מאוד חרדית. האבא היה הרב יצחק מונדולה, רב של בית הכנסת האורתודוקסי הגדול בקלוז', עיר הבירה של טרנסילבניה. הגרמנים נכנסו באישון לילה והכריחו את האבא ואת יוסף, שנקרא אז בכינוי לולו, עם גרזנים לנתץ את בית הכנסת הגדול. דבר שלולו מעולם לא התאושש ממנו. זה היה 3 במאי שהם נלקחו מביתם והגיעו לבית החרושת ללבנים, שם חיכו עד חג השבועות, ובחג השבועות התחילו הטרנספורטים בזה אחר זה לאושוויץ. הסיפור הכי חזק שאני זוכרת זה מגיל 9, כשאימא התחילה לספר לי על הרכבת לאושוויץ. איך משפחה שהיא הכירה עם תינוק קטן, האימא ניסתה עם איזה חומר דמוי חלב בבקבוק לחמם לו חלב, כשאימא שלי עם נר מנסה לחמם את הבקבוק, וכך כל הדרך לאושוויץ איכשהו התינוק שרד. הם הגיעו לאושוויץ, אז היו שם כבר פולנים שאמרו לנשים הצעירות את התינוקות למסור לנשים המבוגרות כדי להציל את הצעירות. אבל היא מסרה את התינוק לאישה באמת יותר מבוגרת, שגם אותה אימא שלי הכירה. האישה הצעירה שרדה, אבל למחרת התחילה בצרחות, איפה התינוק שלי, איפה התינוק שלי? ודעתה יצאה. אמא אמרה תמיד שזה תמיד כל כך היה לה נחרט גם בה, כי כשהיא הייתה נעשתה אמא, היא הבינה מה זה ככה לאבד תינוק. לימים, כשאבא שלי נפטר, אז פינינו את הבית של אבא. בארון פתאום גילינו עדות נוספת של אמא שלי. יש פה דברים מאוד קשים, שהיא רואה איך מכים בגלל שלולו גנב תפוחי אדמה, אז היא ראתה איך הם מכים אותו מכות רצח. היא אומרת, היא לא יודעת למה לא לקחו אותה לצעדת המוות. ומכיוון שלא לקחו אותה לצעדת המוות, אז כשהרוסים שחררו אותם, הם ברחו לכפר קטן בצ'כיה שנקרא פיסרובה, ושם הם שהו כמה שבועות, ואז היא לקחה רכבת חזרה לקלוז'. ובדרך מה היא ראתה? סלוגנס. איציק היה שם גנאי ליהודים. איציק, לא גמרו אותך באושוויץ, אנחנו נגמור אותך כאן. ובאמת כשהיא הגיעה לשם והיא ידעה אצל איזה כפרי אמא שלה הסתירה את הנדוניה שלה, אז היא הלכה אליו כדי לקבל את זה בחזרה. והוא אמר לה, אם את עכשיו לא תברחי מכאן, לא תסתלקי מכאן, אני הורג אותך. אמא עלתה לאונייה הגנה והגיעה לארץ, אבל 1946 היא נלקחה למחנה עתלית, שהתה שמה תקופה מסוימת, ורק אחר כך בעצם הגיעה לקיבוץ עברון, כי בקלוז' הם חילקו את הגרעין לכמה קיבוצים. החברים שלה פה כבר חיכו לה, אותם חברים שעלו ארצה לפניה, אבל כמו שאני הבנתי כשראיינתי אותם, הם לא ממש ידעו איך להכיל את מה שעברו ניצולי השואה. והייתה לנו בקיבוץ את חייקה גרוסמן, שהיא הייתה פרטיזנית וממנהיגי מרד גטו ביאליסטוק, וסביבה הייתה הילה. ואימא שלי הייתה האנטי גיבורה. וזה תמיד נורא כאב לי כילדה. ואז קרה דבר מופלא. היה כנס בינלאומי בירושלים, ואני שכנעתי את חייקה, חייקה, בואי איתי לכנס ותראי את השליחות שאנחנו עושים להמשיך להנחיל את זה לדורות הבאים. והיא הסכימה והיא באה איתי. והיה שם באמת רגע מכונן שיהודה באואר אמר, לא רק הפרטיזנים היו גיבורים, כי אם גם האימהות שסתרו על חיי ילדיהן כדי שיברחו משורת הנידונים למוות. זה ממש עשה גם לחייקה איזושהי טלטלה כזאת. היא אמרה, ניצה, כשאת תרדי לבית הקברות ביום השנה לאימא שלך, אני מבקשת לבוא להרכין את ראשי בפני אימא שלך
שלא ידענו להכיל אותה ולא ידענו להקשיב לה. היות וגדלנו בלינה המשותפת, אז ההורים של הילדים האחרים היו גם קצת ההורים שלי, אז אני ראיתי. אפשר היה לראות שאת היהלום. לאף אחת מהאימהות לא היה את זה, ואני קיניתי בך. כי אני ראיתי אימא שהיא אימא, שהיא לא סיסמה. היא מודל בשבילי לאימא שאוהבת את ילדיה עם הלב. לפני המהפכה הציונית ולפני המהפכה הסוציאליסטית, הייתה לך האימא הנכונה. תודה. תודה לניצה ולחברה שלה פנינה קדם. אני להדלקת הנר להדלקת הנר השלישי אני מזמינה את בני הדור השלישי לבית מונדולה, יסמין בצ'ה ביתה של ניצה ובן דודה מתן זכאי, בבקשה. אנו יסמין בצ'ה ומתן זכאי מבית מתכבדים להדליק נר זיכרון לזכר בני משפחות בצ'ה, מונדולה ומורמושטיין, שרובם נספו בשואה ומיעוטם שרד, ביניהם סבתי שרה אליזבת בצ'ה ואחיה יוסף, שחילצו עצמם מהתופת של אושוויץ והגיעו ארצה לבנות ולהיבנות בה. ואני מאחלת לכולנו שיהיה שלום ונדע את הטוב אחד עם השני. תודה.